בוקר טוב, ברוכים הנמצאים. אנחנו שמחות שהצטרפתם אלינו היום לפודקאסט של קפיטליזם קשוב. אני רויטל אליאס, ואיתי נמצאת היום רותי סלמון גולדברג, ואני מאוד מאוד נרגשת לארח אותה. היי רותי, היי רויטל, איזה כיף שאת פה איתי. כיף לי להיות פה, תודה שהזמנת אותי. אז ככה, לפני שאנחנו מתחילות, קצת עלינו. אני יועצת ומאמנת קריירה מוסמכת, אני גם מרצה, כותבת בתחום, מנטורית לפיתוח הקריירה באתר דרושים איי-אל. אני מלווה אנשים פרטיים בצמתי קריירה ככה מאוד מאוד שונים ומגוונים, חיפוש עבודה, שינוי קריירה, הסבה, פיטורין, כניסה לתפקיד חדש ועוד, שככה באמת הליווי מתבצע בתהליכים שמשלבים עבודה פרקטית ומנטלית, שיוצרים שינוי אמיתי בחיים התעסוקתיים שלנו, ולא רק. אני מרצה במוסדות וארגונים שונים, בנושאים שנוגעים לעולם העבודה, התפתחות אישית, כותבת גם בנושא קריירה באתרים וברשתות. בעברי המקצועית עם מנהלת משאבי אנוש במספר ארגונים, ועד היום ככה אני נורא נורא מחוברת לעולם הזה, וככה ממש עוד חיה ונושמת אותו. ובשנה האחרונה מתנדבת גם במיזם תעסוקתי שנקרא עם הפנים קדימה, שככה מלווה ומסייע תעסוקתית לתושבים שהיו באזורי לחימה, מילואימניקים שהשתחררו ועוד. ונרגשת היום מאוד מאוד לארח את רותי סלמון גורדברג. היי רותי. היי. רותי היא יועצת ארגונית ומאמנת, היא מומחית בליווי מנהלים ותהליכים ארגוניים, בגישה הייחודית שלה, שמבוססת על כלים ופרקטיקות יישומיות מעולם הפסיכולוגיה החיובית, היא מסייעת למנהלים בכירים, ככה ממש לייעל את העבודה של צוות ההנהלה, לשפר את עבודת הממשקים בארגון, לחזק מוטיבציה, לבנות מערכות יחסים אפקטיביות יותר, מה שמוביל באמת באופן טבעי לשיפור של הביצועים הארגוניים והצלחה עסקית מתמשכת. יש לה מעל 20 שנה של ניסיון בתפקידי ניהול בכירים בחברות בינלאומיות, כמו יוניליבר, אסי ג'ונסון, ובתפקיד האחרון שלה הייתה גם מנכ"לית של אסי ג'ונסון ישראל. בשנים האחרונות, בנוסף לעבודה שלה עם מנהלים, היא גם מכשירה מאמנים במכללת גישות, ועם כל זה משאירה לעצמה מספיק זמן כדי להשקיע בתחום שמאוד מאוד יקר לליבה, תחום המנטורינג. היא בונה, מנחה תוכניות מנטורים, טיילור מייד לארגונים, מלכ"רים וגם באקדמיה. אז רותי, על מה נדבר היום? וואו, תודה ככה, על הרמה, מה שנקרא. נדבר על הרחבת תפיסת המנהל, מניהול שהוא ניהול ממוקד במה שנקרא משימות, פונקציות ניהוליות של תכנון וארגון ובקרה שכל מנהל ומנהל חווה את זה, לניהול ששם דגש על פיתוח האנשים. אני אוהבת לקרוא לזה שניהול הופך לאימון אישי, כי בסוף זה מה שזה, זה לשים דגש על האדם ולא רק על המשימה. והנושא הזה הוא סופר קריטי, במיוחד שאנחנו מדברים על דור ה-Z, דור שמהווה 25% מהאוכלוסייה, שזה המון, נכון. ומשהו כמו 2.5 מיליארד איש בכל העולם, ודור ה-Z שהם נקראים הזומרים, יש להם ציפיות מאוד מאוד ספציפיות מעולם העבודה וממנהלים שלהם, ואצלי בראש זה מתחבר מאוד למנהיגות קשובה. זה החיפוש באמת אחרי ניהול אחר, ניהול מהלב. דרך אגב, הזומרים יש להם רתיעה ממבנים ארגוניים היררכיים מדי, והם מחפשים יותר את המנטורים, את התקשורת הפתוחה עם המנהל, הם מחפשים שתהיה להם הזדמנות להתפתח בארגון, להתקדם, וכמובן שיכירו בהישגים שלהם, ומעל הכל הם מחפשים משמעות בעבודה. אז כל הצרכים האלה, כמו שאנחנו נראה, באים לידי ביטוי בגישה שאני רוצה ככה להרחיב עליה, שמדברת על המנהל כמאמן, וכמובן למי שמכיר אותי, אני אדם מאוד מאוד פרקטי ולא נשארת רק בתיאוריה, נכון. אני אוהבת את התכלס, ובגלל זה גם מה שאנחנו נשמע במהלך השיח בינינו, זה גם איך אנחנו לוקחים את כל הרעיון הזה והופכים אותו למודל מארגן שמאפשר להביא את זה לידי ביטוי בשטח. אז מי שזה מעניין אותו, מאוד ממליצה להצטרף אלינו. מבטיחה לכם שיהיה מעניין. ורותי, בואי ככה תסבירי לנו באמת, מה זה המודל הזה שאת עובדת איתו? אז ככה, בבסיס הגישה הניהולית הקשובה,
יש הבנה שעסקים הם לא כאן רק בשביל לעשות רווחים לבעלי המניות. הם חלק ממערכת יותר גדולה של אנשים, של קהילות, של חברה, וכדי להצליח לטווח ארוך, עסקים צריכים לחשוב איך הם יוצרים ערך לכולם, גם לעובדים, גם למנהלים, גם ללקוחות, גם לחברה, ולא רק לבעלי המניות. ומבחינתי כאן נכנסת בדיוק הגישה של המנהל כמאמן. מנהלים הם לא אלה שרק מוודאים שהדברים קורים, אלא הם אלה שמחברים את האנשים למשמעות בעבודה, מסייעים לעובדים באמת להוציא ולממש את הפוטנציאל שלהם. מדהים, מדהים ומרתק. מה ככה, בואי שתפי אותנו, מה הכלים שמתייחסים למודל? אז כמובן כל העולם האימוני זה תורה בפני עצמה,